אורות הקודש הרי יעקב. אנחנו לומדים שער ראשון חוכמת הקודש, סדר ה', אור הרזים, תורה פ' א'. הפגת שיכרון החיצוניות, שיכרון החיצוניות. המחשבות הבאות מצד חיצוניות העולם מטעות הן את האדם. אנחנו יודעים כבר שהמושג חיצוניות הוא מלשון חצי. חיצוניות כאמור הוא מלשון חצי. והמחשבות, אומר הרי יעקב, הבאות מצד חיצוניות העולם, הן מטעות את האדם. במה הן מטעות אותו? לתת לו הרגשה שהנקודה החיצונית היא הגבירה. ובעצם האמת שהנקודה החיצונית היא השפחה, וברגע שמתייחסים אליה כגבירה, אז הטעות הגדולה היא שמורידים את ערך הגבירה ושמים אותה כשפחה, ואז רוצים לפעול בצורה רוחנית בשביל הנקודה החיצונית. הנקודה החיצונית, כמו שאומר העולם, העיקר הבריאות, היא הנקודה המתה את החיים. החיים האמיתיים הם חיים פנימיים, לא חיים חיצוניים. הנשמה היא זו שחיה, ולא הגוף. הגוף הוא דבר מת בטבעו. כל היכולת שלו לחיות או להפיק, להרגיש ממנו חיים, רק בגלל הנשמה שקיימת. ואפילו היותר מעולות שבהן, שלכאורה יכולות להיות מחשבות פילוסופיות גבוהות, מחשבות של תורות גבוהות, תורות פסיכולוגיות גבוהות, אסור שהן תתענה את האדם, גם אם הן מחשבות גבוהות מאוד, כל הזמן שהן חיצוניות, הן מטעות את האדם. מה זה מחשבות גבוהות? ומדוע מחשבות כאלה גבוהות מטעות את האדם? או אולי יותר טוב, ננסה להבין מה זה נקרא חיצוני ומה זה פנימי. חיצוני זה אומר, מבחינת היחסים, זה כמו של גוף וראש. כל תפיסת הגוף בעולם הזה, תפיסה של זמן ומקום. כל מה שאנחנו תופסים בגדרים של זמן ומקום ששייכים לעולם הזה, נקרא חיצוני. הכל. זה לא משנה אם זה ברמה של אלקטרון, או אפילו של פוטון, או ברמה של כל הקוסמוס כולו. זה לא משנה מה הגודל, זה משנה מה יחס החוקים. ואם החוקים הם חוקים של זמן ומקום, זה נקרא חיצוניות. לכן אומר, איזה שיכרון פנימי מסוך בהן, והעולם ברובו נתונו בתוך שיכרון זה. מה השיכרון? מה השיכרון שהאדם מצוי בו? זה כמו אדם שיכור שלא מזהה את המציאות, לא רואה את החוקים, חי על פי פירוש של המציאות שהוא מוטה. וההטייה הגדולה היא, כמו שאמרנו קודם, שהחיצוניות תהיה הגבירה. איך זה מתבטא למשל? כאשר אתה מסתכל על חברך, אתה רואה דמות גשמית, ואתה חושב שזה הוא. והאמת היא שזה הוא לא הוא. ונדמה לך שזה הוא. ופה זו טעות חמורה ביותר. רק השרידים, חכמי לב, קדושי עליון, אשר הם חודרים בכוח מחשבתם אל ההוויה הפנימית, והיינו מוסיפים כוח מחשבתם האמונית או הרוחנית, כי זה לא כוח מחשבה שהוא טכני, חודרים אל ההוויה הפנימית, הם מפיגים את השיכרון הזה בכוחם הרוחני העליון. אז הוא הוסיף, מחשבה וכוח רוחני עליון, אלה שני הדברים שצריך. מה זה כוח רוחני?
כוח רוחני זה לא כוח מיסטי. כוח רוחני זה היכולת לחיות על פי החוקים העליונים. ככל שהרוחניות יותר חשובה לאדם, לא הרגשנות, הרוחניות, ככל שיותר חשובה לאדם ומשקיע בה יותר, ומתגעגע עליה והורג אליה, ומוכן להשקיע כדי לחיות אותה, אז יכול לחדור אל תוך המחשבות החיצוניות, ולראות שבתוכם פנימה מצויה נקודה רוחנית. כל מה שהם מטביעים, אותם קדושי עליון, ככל שהם מטביעים את חותמם ביותר על העולם, הרי הוא הולך ומהיר יותר באורה פנימית. כמו רבי שמעון בר יוחאי, כמו הרי הקדוש, כמו בעל הסולם. ותחת שיקרון מופיע אור שמחת עדנים של קודש. כי הקודש האמיתי של האדם הוא דווקא ללכת לנקודות הפנימיות. הרבה מבני אדם, בגלל שרובה מצוי בתוך השיקרון של החיצוניות, מוכנים להילחם בנפשם, בדמם, בכל אשר להם נגד הפנימיות. כי הם מרגישים שמרעידים להם את האדמה שעליה הם עומדים. כי אם כל תפיסתם היא תפיסה חיצונית, הם מוכנים מקסימום לומר שקיים משהו פנימי כזה. אבל הם בשום פנים ואופן לא מוכנים לחיות את זה. וברגע שנותנים לזה מקום, לנקודה הפנימית הזאת, אז החיים הופכים להיות אחרים, ואז צריכים להתחייב לוותר על חלק מהחיצוניות. כמו למשל, כאשר באים ואומרים לבני אדם שהגשמיות, כמו שאומר האדמו"ר מפיאסצנה, לא קיימת בכלל. לא שצריך להשתמש בשביל הנקודה הפנימית, היא בכלל לא קיימת, זה רק אשליה. בני אדם לא יכולים להתחיל להכיל אפילו את המחשבה הזאת. זה דבר מאוד נשגב, שלכאורה באופן תיאורטי אפשר לקבל אותו, אבל הוא קשה מאוד. אבל גם לפחות מזה. כאשר אומרים להם, כמו שלמדנו בזוהר של השירים בשבת, שאת האדם שופטים, אומר בזוהר הקדוש ובסולם, עוד תו פי ב', החוכמה שהאדם צריך לדעת אותה אחת היא, לדעת ולהסתכל בסוד אדונו, ואחת היא לדעת את עצמו, שידע מי הוא ואיך נברא ומאין בא ולאן ילך, ותיקון הגוף איך מתקן ואיך הוא עתיד לבוא בדין לפני מלך הכל. ואחד הוא לדעת ולהסתכל בסודות הנשמה, לא בסודות העולם הזה, סודות הנשמה, איך נדע מהי נפש זו שבו ומאין בא ועל מה היא באה בגוף הזה, שהוא טיפה סרוכה שמהיום כאן ומחר בקבר. ואחד הוא להסתכל בעולם הזה ולדעת העולם שהוא נמצא בו ועל מה יתקן העולם. ואחר זה יסתכל בסודות העליונים של העולם העליון לדעת את אדונו. אז איך ידע? מאיפה הוא ידע את כל הדברים האלה? האם בגלל שילמד פיזיקה או גמרא? אומר לו, איך ידע? אומר, וכל זה יסתכל האדם מתוך סודות התורה. וכל דה יסתכל ברנש מגורזין דאורייט. משם. אז על מה שופטים אותו? בשמיים. אומר, בואו, כל מי שהולך לעולם ההוא בלא ידיעת סודות התורה, אפילו יש בו הרבה מעשים טובים, מוצאים אותו מכל השערים של העולם ההוא. ופה ממשיך באיזושהי שיחה בין הנשמה לבין הקדוש ברוך הוא, שהוא אומר, אם את לא יודעת סודות התורה, צאי לך, אין לך מה לעשות פה. אין לך מה לעשות פה במקום של העדן העליון. אז למה חיצוניות התורה? אנשים שאוחזים בחיצוניות התורה כל כך מתנגדים ללימוד הקבלה, אם זה מה שצריכים להביא לעולם האמת.
למה הם אומרים עיקר המעשה? למה הם אומרים העיקר הבריאות? למה בכל ישיבה לא מכריחים קודם ללמוד פנימיות התורה? ואם לא רוצים ללמוד פנימיות התורה, כאילו לוקחים את נשמת היהדות. לאן זה הלך? זה כמו ילדים קטנים שאמרו להם, קודם תאכלו ותשתו, בסדר, אכלנו ושתינו, ואין ערכים יותר? לא צריך לחנך את הילד לערכים? ואם תשאלו מה חיצונית התורה לא מלמדת לערכים? היא מלמדת, בוודאי שהיא מלמדת. אבל באופן מאוד רדוד, לא באופן עמוק, בהשקפה חיצונית, לא בהשקפה פנימית, כשבאים לנקודות האמיתיות, הפנימיות, אי אפשר לתפוס את זה דרך חיצוניות התורה. וחומת הקבלה מדברת ישירות על העניין. במיוחד בדרך הרי יעקוק, או בדרך בעל הסולם, או בדרך הבעל שם טוב, הרי הקדוש. אז למה לא הולכים לכיוון הזה? הוא כותב למה. מכיוון שרוב העולם אומר, רוב העולם נגד זה. ברובו אומר, העולם ברובו נתון בתוך שיכרון זה. לכן כל מי שליבו חופץ באמת, ישתדל ללכת מעל השיכרון הזה ולחדור לנקודה הפנימית, גם אם היא קשה, ויקבל על עצמו אחריות לא רק כלפי עצמו, אלא כלפי העולם כולו, מכיוון שצריכים כוח גדול. אולי פעם היה כוח של יחידים שיכולים להזיז את העולם לכיוון יותר פנימי מפעם לפעם. אבל נראה לי שהיום כבר אין כוח יותר לפרטים לעשות את זה. וצריכה לקום קבוצה, קהילה, שתזיז את היהדות לכיוון הזה, ואולי כמה קהילות, עד שהיהדות תהפוך להיות כל כולה, רובה, לומדת פנימיות התורה. יש גם כאלה שמתעסקים קצת בחיצוניות, כי צריכים גם אותם. אבל שהם יהפכו להיות השפחה ולא הגבירה. ואז גם העולם יוכל לנוק מזה. דברים חשובים. לכן כל אחד שרוצה את שמחת הדנים של הקודש, ייקח לעצמו סדרים של לימוד פנימיות התורה, ולא ישאיר אותה בקרן זווית.